מהו הדבר שבגללו אנחנו לא מעוניינים לעשות שינוי? אחד המחקרים המעניינים ביותר גילה לנו את הדבר. לקחו כלב, שמו אותו בתוך כלוב עם משבצות, כל משבצת יש אפשרות לשלוט עליה ולשים בזרם של חשמל. הכלב נכנס לכלוב והתחילו לחשמל משבצות מסוימות. הכלב באופן טבעי ברח ממקום כאב והיה יושב במשבצות שאין בהם את הכאב. וככה הוא גילה פחות או יותר איפה כואב ואיפה לא כואב. עד שהחליטו החוקרים לעשות דבר קצת פחות נעים. כל המשבצות שמו להם זרם חשמלי. והכלב פשוט מאוד היה קופץ מכאן לכאן, מכאן לכאן. עד שמה קרה, הוא הבין שהכל מחושמל ואין לו לאן לברוח. אז פשוט מאוד הוא היה סובל, מיילל ולא קופץ. הוא נשאר במקום. למה? כי הוא הבין שאין לאן ללכת, אין לאן לברוח. זה נקרא חוסר אונים נלמד. זה בעצם מה שקורה לנו. הרבה פעמים ניסינו לעשות כל מיני דברים ולא הצלחנו. ניסינו להשתנות, ניסינו לכבד את האישה, ניסינו לא לכעוס. לא הצלחנו, רכשנו לעצמנו מושג שנקרא חוסר אונים נלמד. אבל אנחנו צריכים לדעת ולשים לנגד עינינו כלל ברור שאנחנו יכולים להשתנות, צריכים להשתנות וחייבים להשתנות. למה? בשביל זה באנו לכאן. מסופר בחז"ל על אלעזר בן דורדיא, בחור רגיל שהיה מרבה לעשות עבירות. ויום אחד הוא הבין שזה לא המקום וזה לא הכיוון, והחליט לשנות כיוון. אז הוא הלך לכל מיני, מישהו רק חשב עליו, שיבקשו עליו רחמים מן השמיים. וכולם ענו לו את אותה תשובה. אמרו לו, עד שנתפלל עליך ונבקש עליך רחמים, נבקש עלינו. בסופו של דבר הוא הבין את הדבר שגם אנחנו צריכים לשים לנגד עינינו, שזה בעצם הגורם העיקרי של שינוי. הוא אמר לעצמו, אין הדבר תלוי אלא בי. נגמר הסיפור, אני לא יכול לתלות באף אחד אחר, רק בי. ברגע שהוא הבין את הדבר הזה, הוא התחיל לבכות, ומרוב בכי יצאה נשמתו, ויצאה בת קול מן השמיים ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיא, אינך מזומן לעולם הבא. איפה? עם מי ישב? עם כל הצדיקים. בזכות מה? בזכות הדבר שהוא הבין, אני חייב להשתנות. ברגע שאנחנו נבין שאנחנו חייבים להשתנות, ונתחיל להשתנות, ממילא הבא להיטהר מסייעין בידו. אנחנו רק צריכים להתחיל.